לאנשים שאוהבים את החיים, זה החיים מאוד פשוטה. דיוריק, עשויה מאוד החיים. לחתוך מה? אני חושב את הלפידות FCD עם אופטוס לאט אפס. יש דברים שרואים רק במעט. בגללי היה התיכון בגלל בת ים, בגלל תלוצים בדיור מוגנת. איזה פדר. היה בארבעה קילוגרם של קוקאין טהור נתפסו באוניית קולומביאנית בנמל חיפה. לא היה מרחק הסמים אחת מהרוחות הסמים הגדולות ביותר אי פעם בישראל. האם הביקוש הגדול לקוקאין נובע מהצורך להתמודד עם הפרעות קשב וריכוז, לא מאובחנות? ומה נעשה